אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות. כשהמשנה באבות אומרת את זה, היא לא מתכוונת לרבנות של ימינו, אלא לשררה, שלטון. אבל האמת היא שזה די מעורר עניין שגם אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות. כשהמשנה באבות אומרת את זה, היא לא מתכוונת לרבנות של ימינו, אלא לשררה, שלטון. אבל האמת היא שזה די מעורר עניין שגם הרב בימינו זכה לתואר הזה, רב, שהמשמעות שלו זה אדון, בעל שררה. בחיים לא חלמתי שאני אהיה רב. האמת שכשהייתי צריך חשבתי להיות עיתונאי, אני עדיין עוסק בזה קצת. ופשוט התגלגלתי לזה, התחלתי ללמוד תורה, נורא אהבתי את זה. ובשלב מסוים גיליתי שהחלום שלי זה להמשיך ללמד תורה ולהשפיע תורה. יש הרבה אנשים שמרגישים שהם שונאים את הרבנות במובן מודרני, דווקא בגלל התפקיד של הרב כחלק מהממסד הדתי או כבעל שררה. באופן אישי, אני נתקל הרבה פעמים כשאני בחברה ניטרלית או חילונית, נגיד כשלמדתי תואר שני באוניברסיטה, לא הצגתי את עצמי מעולם בתור רב. כשאנשים, חבריי ללימודים, נתקלו בזה, גילו את זה במקרה, ראית את הפנים שלהם מחבירות, מבחינתם אני צללתי אחורה, אני מתחיל מנקודה נמוכה מים המלח. וזה עורר אצלי שאלה וגם חשבון נפש, למה התדמית של הרבנים כל כך בעייתית בציבור הישראלי? אני חושב שיש כאן בסך הכל שני כיווני חשיבה ששניהם נכונים. קודם כל, לא באשמתנו, הציבור הישראלי החילוני נרתע מיהדות והרבנים מזוהים איתה. סיבה שנייה שהיא כן באשמתנו, שהרבה פעמים הרבנים והממסד הרבני לא מספיק רגישים ולא מספיק קשובים לאנשים שאינם דתיים בנקודות הממשק שלהם עם היהדות, שזה נישואין, לא עלינו אם יש אסונות או בגירושין, ובנקודות האלה אנחנו בהחלט חייבים לתקן את עצמנו כדי שבעתיד הציבור הישראלי יקיים אהב את הרבנות ולא שנא את הרבנות.